איזה כיף שהצטרפתם אליי לתוכנית בישול, עם אוכל חם ומנחם, במיוחד לתקופה הקשה הזאת. לחמם לכם קצת את הלב, קצת את הצלחת, ותהיה לנו גם מפונה מהצפון שתבוא ותספר את הסיפור שלה, ואני מקווה שביחד נצליח להעביר לכם את הזמן ונחמם לכם את הלב. בואו נתחיל. אנחנו נתחיל מלחם לבן למטבוחה, ונכניס לקערה שלנו שמרים, סוכר, ומים פושרים, ונפעיל רק לרגע. ונעצור, ניתן לזה לצוס 10 דקות בערך ונמשיך. הצסנו את התערובת, אחרי 10 דקות נוסיף קמח לבן איטלקי, קילו קמח, נכניס את כולו. הכנסתי את הקמח ואני מתחילה להרבל. מוסיפה את השמן. ואני משאירה את זה להתערבל משהו כמו 10 דקות. סיימנו את הלישה, יצא פה בצק מושלם, קבלו, לוקחים אותו ומעבירים אותו לתוך קערה. תראו איזה בצק מהמם. יש לי פה כיסוי ניילון עם גומי, ובעצם אני משתמשת בו כדי לחסות את הבצק, שלא יקבל קרום. והבצק הזה הולך להתפחה משהו כמו 40 דקות שעה עד שהוא מכפיל את עצמו. זהו. טוב, קבלו את הבצק המדהים הזה. הבצק הזה יספיק לנו לשלושה לחמים. אני מוציאה אותו. אנחנו מחלקים את הבצק לשלושה חלקים שווים. משהו כמו 600 גרם כל חלק בערך יוצא. אני מכינה אותו ככה בצורה שתתאים לתבנית שלי. אני משתמשת בתבנית אלומיניום עבה, חזקה במיוחד. גזרתי את הנייר אפייה בצורת מלבן שיתאים לי לתבנית, ואני פשוט לוקחת את הבצק ומניחה אותו בתבנית. כבר עושה חשק. אני משתמשת שוב בכיסוי, ונותנת לו הפחה נוספת. כמובן שאת כל המתכונים המדויקים תמצאו באתר עם כמויות מסודרות והכל. גם זה הולך לנוח להתפחה משהו כמו 40 דקות ולתנור. אחרי שכיסיתי אני נותנת התפחה נוספת משהו כמו 40 דקות, מכניסה לתנור מחומם לטורבו 180 מעלות ל-20 דקות עד שזה מוכן. טוב, זה המתכון הכי קל, הכי פשוט, הכי טעים והכי נמצא אצלי בבית במקרר כל יום. עכשיו בשביל להכין אותו מדובר במלכת המטבח המטבוחה. יש את כל הסיפור של עגבניות ולקלף ולא, לא, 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 אין. אין יותר, אנחנו לא בעולם הזה יותר, אנחנו בעולם הזה של צ'יק צ'אק. אז אני לוקחת את זה עגבניות כלופות, חתוכות לקוביות כבר, ופשוט מעבירה אותם לסיר. אני משתמשת במתכון הזה שמספיק לי לפחות לכמה ימים במקרר בבית, בשתי קופסאות. לא עושה עוד כלום, רק מניחה את זה בסיר. מוסיפה את הקופסה השנייה. העגבניות האלה כבר מבושלות, אין לי יותר מדי עבודה איתם. אני מדליקה את האש על אש קטנה, ואני קוצצת את שאר הירקות שנכנסים. יש לנו בסך הכל 2 פלפלים חריפים, כמובן כל אחד כמה שהוא אוהב. ולקחתי ראש שום שלם של, וקילפתי שיניים. אני קוצצת אותם במעבד מזון. בינינו אין לי מושג מה הייתי עושה בלי המכשיר הזה. אני מוסיפה לעגבניות את הפלפל החריף והשום. תראו איך זה קצוץ קטן קטן. אני מערבבת את זה ביחד. שוב, אני מזכירה לכם, העגבניות כבר מבושלות. בעצם אני צריכה רק בישול לא ארוך מדי של הפלפל והשום. ונותנת לזה משהו כמו 30 דקות, לא צריך יותר מזה, על האש, ככה בלי שום דבר. טוב, עברה 30 דקות. ובואו נוסיף תבלינים למטבוחה. אני נותנת לכם בדיוק מה שאני עושה בבית, אתם חייבים לעשות אחד לאחד. אז אני מוסיפה פפריקה,
מוסיפה פפריקה חריפה, טיפונת כמון, זה כבר הדברים שאני אוהבת. אבל אתם לא מאמינים כמה זה מוסיף. סוכר, כי גם בעגבניות האלה אין סוכר. והרבה, הרבה, הרבה שמן זית. אני מערבבת את הכל ביחד. נותנים עוד איזה 10 דקות, רבע שעה של בישול, רק שכל התערובת של התבלינים תתאחד ביחד. אז הלחם שלנו מוכן, המטבוחה מוכנה, ואתם הולכים לקבל ביס של החיים. ונעשה את זה כמו שצריך אבל. אנחנו לוקחים את הלחם, לפצוע, לא, לא, זה כמו עוגה. ויש פה איזה מישהו שנראה לי מה זה רעב. מיכאל, קדימה. תודה רבה. טוב, אחרי שהאכלתי את כולם, כמו שאני תמיד עושה, קודם כולם, בסוף. אתם חייבים לנסות, אתם תודו לי. אז אל תשכחו את המתכון למטבוחה הכי טעימה בעולם, תמצאו באתר ערוץ האוכל, החיים הטובים. טוב, כשאני הולכת ברחוב, בדרך כלל רואים סיר קציצות. איכשהו תמיד אני מזכירה לאנשים סיר קציצות. אז הפעם אני הולכת על הסיר קציצות המנצח שלי, שזה קציצות עוף, במיוחד לילדים שברור שגם מבוגרים אוהבים. אבל יש בו מלא טריקים ומלא סודות, ובאמת הסודות הכי טובים לקציצות רכות ונימוחות ומעולות, ובואו נתחיל. נשים במעבד מזון, כי כמובן אנחנו מקצרים תהליכים בצל אחד. ופה הסוד, בגלל שאנחנו קוצצים הכל לתערובת מאוד מאוד דקה, אני מרשה לעצמי דווקא פה לדחוף ירקות שאין סיכוי שהילדים שלי, שהילדות שלי או שלכם יאכלו. אז הפעם בחרתי קישו, בדרך כלל אני גם מוסיפה גזר, אפשר להוסיף קורבית, אז אני מוסיפה גם אותם למעבד מזון. אני מוסיפה שיני שום, קצת פטרוזיליה או כוסברה או מה שאתם אוהבים. עכשיו לתערובת של הירקות אני מוסיפה גם כבר את הפירורי לחם, ובעצם גם הקישו וגם הבצל מגירים נוזלים כשאנחנו תוכנים אותם, והפירורי לחם יספחו את הנוזלים, וזה יעזור לתערובת של הקציצות להיות רכות. התערובת הזאת נכנסת לעוף הטחון. והנה עוד סוד. אני מוסיפה גם 3-4 כפות של סולת. הסולת גם הופכת את התערובת הזאת לנימוחה ורכה וביצה ומלח. ואני מערבבת הכל ביחד. חוץ מזה, אני לא רוצה יותר תבלינים. הירקות בפנים מספיקים לי. ילדים לא אוהבים טעמים דומיננטיים. הכנסתי פה את כל מה שחשוב ואת כל מה שאני רוצה. סיימנו את התערובת, אני נותנת לה לנוח. בינתיים נעשה פה ניקוי קטן. נתחיל עם הרוטב. נשים שמן זית ונוסיף שום קטוש. ואני מוסיפה ככה. בקבוק אחד של פסטה, שזה בעצם עגבניות טריות מרוסקות חלקות. מוסיפה את כל הבקבוק. ויש לי פה אריזה קטנטונת וחמודונת של רסק עגבניות, וזה בדיוק הכמות שמתאימה לי, יש פה 200 גרם בערך. אני מוסיפה פשוט את כל הרסק לסיר. מוסיפה קצת מלח. מערבבת את הכל ביחד, ומוסיפה ליטר של מים רותחים. אני בכוונה, שוב, לא מוסיפה תבלינים, ברגע שהקציצות ייכנסו לבפנים, הם ייתנו את הטעם הסופי לרוטב. אני לא צריכה גם לבשל לפני כן את הרוטב, פשוט נותנת לו לרתוח, ומיד מתחילה לגלגל כדורים קטנים מדויקים, כמו שאני אוהבת, ולסיר. עוד טיפ קטן. אני מוסיפה לקערה קטנטונת טיפה שמן זית, ובעצם משמנת את הידיים שלי, ממש את קצות האצבעות, בשביל ליצור כדורים, מה אמרתי לכם שאני חייבת שהכל יהיה מדויק, כדורים חלקים ואחידים, ומעבירה את זה כמו שזה ישר לתוך הסיר.
הרוטב בכוונה מכסה את כל הקציצות, כי אני רוצה שיהיה לי הרבה רוטב, כי לתוך הסיר הזה הולכת להיכנס חבילת פסטה, ותהיה לנו ארוחה בסיר אחד, שילדים ואנחנו נעוף עליה. טוב, טריק נוסף לסיר הזה, יש לי בת שחולה על אפונה בכל מאכל בערך. אז מה שאני עושה ברוטב, אני פשוט מכניסה לה בנפרד, אני לא אוהבת אפונה, ומאיה, הבת שלי הגדולה, לא אוהבת אפונה. אני פשוט מכניסה לה אפונה בנפרד, שתתבשל בתוך התבשיל, תראו איזה פשוט זה, יקבל את כל הטעם של הרוטב, ואני משקיעה את זה בתוך הסיר של העגבניות. של הרוטב. ואם כבר מדברים על ארוחה שיש בה הכל, גם ירק וגם קציצות, אז בוא נוסיף גם פסטה. אני משתמשת בפסטה בצורות, מה זה מגניבות של ילדים, היא גם מחוספסת כזאת, היא סופחת את כל הרוטב, ואני פשוט שופכת אותה לתוך הסיר. בגלל זה גם השתמשתי בסיר עמוק, והוספתי הרבה רוטב, שהפסטה תשתה את כל הנוזלים שלו. אז נוסיף אותה. לא לוותר על אף אחד, כן? ונשקיע את כל הפסטה בנוזל, וניתן לה לספוג את כל הטעמים. טוב, עברו 10 דקות, 12 דקות בערך, והסיר שלנו מוכן. תסתכלו איזה דבר, יש לנו פה פסטה עם מלא רוטב עגבניות וקציצות. הכל נראה רך ועסיסי. אני מבטיחה לכם שהילדים לא ידעו שהם אוכלים קישואים ובצל ושום. נכין ככה שתי קערות. ופה יש לנו גם את האפונה שהוצאנו מהסקית, ויש לכם ארוחה מושלמת בסיר אחד. אם גם לכם יש מתכון ביתי ומנחם, שילחו אותו עלינו. ואולי תזכו בפרס, מתנת. אנחנו כתפנו רק עגבניות טריות, ואתם? את המחמאות, מוטי, תתרגלו להסמיק. זה נייר? זו מטלית? זה סופר מגבת. סנו סושי רב מגבת, סופר חזקה, סופר סופגת. מיקסר קנווד שף טיטניום פטיסייר, מטפיח ממס ושוקל, מבית קנווד. טוב, יש לנו היום איתנו את אסתר, אסתר מפונה מהצפון. והאמת ספריית. אני מקריית שמונה, ואני 4 חודשים מפונה מהבית. מה, איפה זה תפס אותך השביעי לאוקטובר? שבת, חג, אצל ההורים, כמו כל חג, כמעט כמו כל שבת. גם הם בקריית שמונה? הם בדישון, כי אני במקור מדישון. אוקיי. לא יודעת אם להגיד שזה יותר טוב, כי זה יותר קרוב לגבול, אבל בסדר, זה לא... וכן, היה חג, אני שומרת שבת, אז, ובא לי לא. ובא לי ככה קם בהיסטריה, יום שבת, אני לא אשכח את זה. ותצבן עלינו, מה אתם נורמליים? למה אתם לא פותחים חדשות? אני שומרת שבת, כאילו, אנחנו חיים 15 שנה ביחד, אתה לא יודע שאני... כאילו, מראש שהוא היה באמת בלעת הרגע, אז הוא ממש היה בלחץ. וכשפתחנו את הטלוויזיה, וראינו את הכותרת, מתקפת פתע על ישראל, זה היה הזוי, השבת עברה. המספרים. חשבתם, שמעתם משהו על הצפון, לקום, לברוח, הילדים הקטנים לי היו... לי זה עלה בראש, אבל... יש לך ילדים קטנים, זה, לילדה הזאת יש ילדים קטנים. כן, כן, יש לי שני ילדים. הילדים ראו גם את הלחץ, כי... קודם כל יש לנו גם חבר מהיישוב, שהוא משרת בגדוד מסוים, לא משנה עכשיו איזה, והוא שירת בדרום, והמון מהצוות שלו נרצחו, כי הייתה פלישה לאותו בסיס. זה אחד מהבסיסים שנמצאים בגבול שהם נכנסו, ובעלי הלך לשם, לא זוכרת למה, לא זוכרת את הסיבה, וכשהוא חזר, אז הוא אמר חצי מהגדוד, כאילו, וזה חבר ילדות. פתאום אתה מתחיל לשמוע את הדברים, ואתה מתחיל, כאילו, רגע, אתה עדיין לא מבין באמת הסדר גודל, אבל אתה מתחיל להבין שיש פה משהו שהוא לא היה. לא, אני גם זוכרת את הרגע הזה, ש... זה הלם. זה רק ההתחלה, תחושה כזו שזו רק ההתחלה. זו רק ההתחלה. וזה בממדים שאנחנו לא מכירים, וזה משהו חדש, זה משהו... מתי החלטתם לעזוב? 8 לאוקטובר ממחרת. הגענו לקדימה, משפחה מדהימה ממש, עירכה אותנו יומיים. ביומיים האלה עשיתי ממש הרבה מאוד בדיקות, וככה בדקתי לאן אני הולכת. עכשיו, גם לא הייתה עדיין החלטת ממשלה על פינוי בשלב הזה.
זאת אומרת, אין לך מקום שמישהו יקלוט אותך מטעם המדינה. אתה צריך לעשות את הכל לבד. קיבוץ ניר אליהו, קיבוץ הכי מדהים שיצא לי להכיר עד היום, אנשים מדהימים, באמת אנשים מדהימים, הם רשמו שהם בעצם קולטים משפחות של מפונים. ישנו בעשרה הימים הראשונים בגן ילדים, זה היה באמת מטורף. זה חווייתי. אפשר להגיד את זה חווייתי, כי זה באמת מילה טובה להשתמש מאשר להגיד את המילה האמיתית, אבל זה חווייתי. זאת האמת. להגיד לך, התקלחתי במקלחת של ילדים בגן, בואי. אבל בקיורים אבל, כן, אבל כלום לא עניין אותי, כל עוד הילדים שלי מוגנים, ויש להם הרגשה טובה, ותקשיבי איך שהם באו לקיבוץ, הם עפו. החלק לא הכי חשוב בכל הסיפור הזה, כי הוא לא הכי חשוב, אבל חשוב מאוד, זה איפה אוכלים, ואיך אוכלים בכל הסיפור זה הזה. נכון, את צודקת. אז זה מתחלק בשני אופנים. אחד, יש חדר אוכל של הקיבוץ, שהאוכל האמת שהוא טעים, והוא מגוון. וזה חוסך לנו את ההתעסקות של ללכת, לקנות, לבשל, לעשות, כי זה באמת לא פשוט. אנחנו בטוטל 20 אנשים כמעט במתחם הזה, כי אנחנו, זה כזה אני וגיסתי ואחי ואימא שלי ואימא שלה, וקצור, משפחה מאוחר, מזרחים. אז באמת יש את החדר אוכל הזה, ארוחת צהריים של הקיבוץ, ובוקר וערב אנחנו מכינים. אבל אוכל, אוכל בשלנית. אוכל. אני לא יכולה להגדיר את עצמי כבשלנית, אני מחפשת קיצורים. ציפור קטנה לחשה לי. שאת בזמנו, כשאכלת פחממות, אז גם אהבת בורקס בשר. ואצלי בורקס בשר, אצלי בכלל, כאילו אצלי ארוחת שישי, זה כל אחד בדרך כלל מקבל את מה שהוא אוהב. כשאחי הקטן חייב לקבל אגרולים, סיגרים עם בשר. אז זה בעצם מה שנכין היום, לקחתי גם את הערבוביה של הארוחות שישי שלי, וגם את מה שאת אוהבת, ונכין ביחד איזשהו קומבינה כזאת, ביחד עם רוטב עגבניות חם, בעיניי תחושה של בית, וכל מה ש מנחם. בדיוק, כל מה שמנחם, והכי כאילו, בכל הסיפור הזה ריגש אותי לדעת, שבתוך כל הדבר הזה והפינוי הזה, בעצם אתם יושבים בסוף, את וגיסתך ואחותך והמשפחה והסבא, וכולם ביחד, וזה אני מניחה הכוח, וזה מה שמחזיק. זה קשה. זה לא קל, נכון, שזה משפחה. מחזיק אתכם. אבל זה נכון, את צודקת, זה מחזיק אותנו, אנחנו אחד עם השני, וזה לא פשוט. אז ככה, אנחנו מתחילים, אנחנו בעצם נכין את המילית לדפי אורז. את מבינה? זה בגלך. לפילו. לבצק סיגרים. אני חיממתי מחבת, אני מוסיפה קצת שמן זית, לא הרבה, כי אני לא רוצה שיהיה לי הרבה נוזלים. גם הבשר. בדיוק, אנחנו נצמצם הכל, ונוסיף, אפשר את הקף, עץ. תודה. יודעת מה, מה? יאללה. כן, כאילו, מה אני עושה פה? בבקשה. מעולה. אני הסושף שלך. יאללה. איזה כיף לי, איזה כבוד. וואי, איזה שונה זה לבשל בתנאים אחרים. אבל כיף. כיף, כי זה עולם אחר. בואי, זה אפילו במחוותות, זה בדברים הכי קטנים. איך באמת, יש פסיליטיז, יש הכל. לא פשוט. קודם כל יש לנו גם אינדוקציה, אבל אין הרבה סירים לאינדוקציה. בגלל שאנחנו הרבה אנשים, אנחנו צריכים הרבה סירים ולעשות בכמויות, אז יש לנו עוד איזה שהם קיריים כאלה חשמליות, ככה חבר, למצוא איזה לתקוע את זה בחשמל, ואז לעשות עם סירים אחרים, והסירים לא איכותיים. כמו שאנחנו רגילים וזה בסדר, אין ציפייה, הכל טוב. אנחנו טיפה מרקחים את הבצל ומוסיפים את הבשר הטחון. תעזרי לי להוריד. הופה. הופה. ואנחנו בעצם מפוררים אותו, ממש קטן קטן, עד שהוא משנה את הצבע שלו. זה די מהר. ואז נוסיף עוד תבלינים. תחת צנצח שאתה בורק את זה מזכיר לי את שישי. כי אני עושה אותו רק בימי שישי. בגדול בשביל הבן שלי. טוב, תיגענו את התערובת של הבצל עם הבשר. את רואה? ממש, תסתכלו, אין נוזלים, אין שום דבר. צמצמנו את כל הנוזלים ואנחנו מוסיפים טיבול. אני מוסיפה חצי כפית קורקום בשביל הצבע והבריאות. בשביל והטעם, קורקום חזק. ואני מוסיפה בערת בנדיבות, כי זאת אהבת חיי. אני מוסיפה גם מלח, אפשר להרבה בכל ביחד. צנוברים, כי זה מתבקש. זה מנת שומן. שומן בריא. כן. ככה מספרים. מנת שומן. ואני מוסיפה חופן של כוספרה, פטרוזיליה, מה שאוהבים. בוא, או גם וגם. חלק הכי שווה.
וזה בעצם התערובת שלנו. חשוב שבתערובת הזאת באמת לא יהיו נוזלים. קצת סבלנות לצמצם את כל הנוזלים, כי אנחנו לא רוצים שזה ירטיב את הבצק שלנו. שלב אחרון וחשוב זה להוסיף ביצה טרופה לתוך התערובת. בעצם זה מדביק ומגבש את כל הבשר ביחד, וכשניתן ביס לסיגר, אז לא יתפרק לנו כל הבשר. אז אנחנו מזליפים ממש ממש, כל פעם שאני אכניס, את מערבבת. שלא תהיה לנו חביתה. בדיוק. מוסיפה עוד קצת. מעולה, תערבבי את זה ככה עם הכל. שליחת האחרונה. ויש לנו את זה. אפשר אפילו כבר להוריד מהאש ופשוט להניח את זה בצד להתקרר. לסיגרים אנחנו נכין רוטב עגבניות שנוכל לטבול כזה. הכי פשוט בעולם, הכי קל בעולם. אנחנו בסיר נשים 4 שיני שום שלמות ונוסיף פלטי, את מכירה את זה? לא. את זה? לא, מכירה את החברת המוצר, אבל... זה עגבניות שלמות כלופות כבר. אה, מגניב. זה עושה לך את העבודה, עגבניות בשלות, מקולפות, שלמות. וואה. אני מוסיפה את זה. אני מוסיפה גם שמן זית. זה לא משנה באיזה שלב. בנדיבות, כמו שאני אוהבת. קצת מלח. ואני מוסיפה גם מלא טימין. אני מוסיפה תעלים שלמים, כי אני רוצה את הטעם שלהם, ולפני שאני אתחן את הרוטב לרוטב חלק של שום ועגבניות כזה, אני פשוט יוציא את זה החוצה. רק הסיר הזה ככה יפה ומגרה, כמו שהוא אותי. זה יושב ככה עד שהשום יתרקח, ואז נוכל לטחון את זה ויהיה לנו רוטב. מעניין. טוב, התערובת בשר שלנו התקררה, ואנחנו הולכים לגלגל. את יודעת לגלגל? לגלגל, יש לי ברירה. יאללה. יום שישי. קודם כל, בגלל שהבצק הזה יש לו נטייה להתייבש, אנחנו נשתמש במגבת, בעצם שתשמור על הלחות. אוקיי. כל אגול נחסה שלא יתייבש. מעולה. נשמור על הלחות שלו, ונרפד בעצם כל שכבה של נניח הכל. יחידה אחת. נכין כמה סיגרים ונחסה כל פעם. אז אנחנו לוקחות כל אחת. טוב, לא, אני אתן. איזה כיף. אפשר אפילו לעבוד על הניילון, אפשר גם כלדב. וכף, ניקח, קחי כף מהתערובת של הבשר, כף אחת מספיקה. מעולה. ואנחנו מניחים את זה בפינה. את יכולה לשים את זה ככה אלייך, לסדר את זה ככה בפינה. אנחנו עושים גלגול אחד. כן. מעל, מהודק. כזה? כן, אבל בפנים כזה. ואז לוקחים פינה, כמו מעטפה. סוגרים. אוקיי, כזה? כן, אותו דבר צד שני. אוקיי. ומגלגלים. כשאנחנו מגיעים לשוליים, הכנו פה תערובת של קמח ומים, עם קצות האצבעות, בדפנות, אנחנו סוגרים. ו... ויש לנו. אנחנו שמים את זה, וכבר עכשיו אני לוקחת נייר מהמגבת, כי כל אגול שנוסיף, אני מכסה, את יכולה להניח, בשביל לשמור שלא יתייבש. וככה אנחנו ממשיכות לגלגל. אז אנחנו שמות כף, מגלגלים. אין, הכי קל בעולם, לפעמים אנשים מפחדים מהדברים האלה, ובגלל זה הם לא עושים. גלגול אחד לבפנים, סוגרים כמו מעטפה. אני בכלל אוהבת כל הדברים הקטנים וכל ההתעסקויות וכל הדברים שאחרים מפחדים. את עושה. אני אוהבת להרגיע, להראות שזה לא נורא ואפשרי. אני שמה שוב גם אותו מתחת. זה לא היה עובר אצלי, כן? בגלל שאנחנו בתוכנית טלוויזיה, אני מסכימה לך, זה... זה היה עובר אצלי בבטן. הייתי מגלגלת לך אותו שוב. בבטן אצלנו אין... בדיוק, הכל אותו טעם. האמת, באמת באמת, אני יכולה... שעות לעמוד ולעשות את הדבר הזה, כמו מכונה. למה, הנה, תראי עכשיו איך יצא לי טוב. וואו. את רואה את זה השישי. זה מזה ש... מה, תיקה ממך, אני מתקלת. אז את יכולה גם להגיד לכולם שזה קלי קלות. זה באמת קלי קלות. טוב, סיימנו לגלגל, שימי לב, דוגמנים. שירו עזיז. הרוטב בינתיים מוכן, אני מוציאה את עלי התימין, ומה שאנחנו עושים... זה בעצם טוחנים את הרוטב שלנו למרקם חלק. מעולה.
יש לנו את זה. הרוטב מוכן, השמן מבעבע, ואנחנו מתחילים לתגן. אפשר לשים כמה סיגרים בבת אחת. יפים, חתיכים. את הצבע? טוב, לדעתי... נהיים טוב. הכל מוכן. מושלם. בואו נעביר את הרוטב. תראו את הצבע. נעביר את הרוטב. יואו, הריחות פה זה רמות. בואו נחצה אחד. חוספים. טוב, בגלל שאת שומרת, את מקבלת רק חצי. אני מוברור, אני לא הייתי אוכלת את זה. נראה לי שזה נראה טוב. תפתי בחצי. בואו נחצה. יחד? זה נראה לי הגלגול שלי. יאללה, לטבול. לא, זה היפה, זה שלי. גם אני כבר עשיתי. דם, לטבול. לחיים. מאמי, שיהיה לנו בשורות טובות. אמן, שנחזור הביתה. אמן, אמן, תחזרו הביתה. וואו, וואו, גבניות, מה? נכון וואו? וואי, רוטב? מושלם, מושלם, מושלם. תכף נמשיך לאכול. נאכול עוד ועוד, אבל נצטרך לסיים. אני מאחלת שתחזרו הביתה כמה שיותר מהר לפינה שלכם, להרגלים שלכם, לארוחות שלכם, לביחד הזה. לחיים האמיתיים. ואת חייבת להבטיח לי בסוף בסוף שאת גם מכינה את זה. אני מכינה את זה גם עכשיו, לא בסוף. אני מכינה, אני מחכה ש... אני אשמח עם אנשים שמחכים לאוכל שלי כל פעם, אז... אז אני אשמח מאוד מאוד, ותודה רבה. תודה. תודה, תודה. תודה לכם.